חברים, שמח מאוד לראות היום את דוקטור דניאל סטייצקי מקמברידג' ממכון לחקר מדיניות יהודית ואנחנו רוצים לעסוק בתחום העיקרי שלך, אתה עוסק בדמוגרפיה ואתה עוסק, אתה יודע, איך מודדים דברים, איך עושים סקרים, כן, זה תחום ההתפתחות שלך, תחום ההתמחות ההת שלך ויש לנו בעיה ואני אגיד לך כבר, לא רק בבחירות האחרונות בארצות הברית, גם בבחירות שהיו לפני זה, אנחנו ראינו סקרים רבים והערכות שפשוט טועים פעם אחר פעם. ואני אומר כבר, אתה יודע, אני נגד תיאוריות קונספירציה, אבל אני אומר, או שהמקצוע שה... שלכם לא מייצר תוצאות טובות, ומטעה פשוט, או שבאמת יש פה איזשהו זדון, קנוניה, אני לא יודע, קונספירציה, אבל אני לא יודע איך להסביר את זה. כל הסוקרים הרציניים אומרים לנו, זה המצב, ואתה רואה בפועל תוצאות הבחירות שונות לחלוטין. פעם קודמת אנחנו ראינו את זה בהרבה מהמדינות בארצות הברית. איפה שאמרו לנו שטראמפ בפיגור גדול מאוד, לפעמים דו-ספרתי, ראינו בתוצאות הבחירות שהפער בינו לבין ביידן היה מאוד צמוד. וזה כמובן oh. עורר שאלות, והיום עד הבחירות אמרו לנו שהם הולכים ראש בראש, פער מאוד קטן, טעות שנמצא ממש בטעות, בטעות הדגימה, ואנחנו ראינו בפועל אחד הניצחונות הגדולים ש, של הרפובליקנים ושל טראמפ שהיו בה הרבה מאוד שנים, אני לא זוכר מתי פעם אחרונה היה כזה ניצחון. איך, איך אפשר להיקשר ככה פעם אחר פעם? מה קורה עם המקצוע שלכם? יופי, אז בוא נתחיל. אני אגיד לך, הבחירות של 2024 בארה״ב הן מאחורינו, אבל זמן קצר מאוד עבר מאז. כך שהדבר הזה, מה קרה בבחירות הספציפיות האלה, עוד לא נחקר לעומק, זה ייחקר, אין, אין לי שום ספק. זה לא נחקר לעומק. ‫אבל הסיבה uh, uh, שאני רציתי לדבר על הדבר הזה, כי יש יותר, יש, יש הרבה מה לומר גם בלי, בלי להתייחס לתוצאות הספציפיות האלה. אנחנו לא צריכים מחקר עומק היום כדי להעלות השערות מסוימות ולהראות גם מה שקרה בעבר. עכשיו, בשפה הרוסית יש איזשהו ביטוי שאני בטוח שאתה מכיר אותו. הביטוי הזה, אם מתרגמים אותו לעברית, זה נשמע משהו כמו... אף פעם לא, דה, לא קרה דבר כזה, והנה זה קורה עוד פעם. זה בדיוק מה שקורה. עכשיו, הביטוי הזה הומצא, לתאר את המצב, איזשהו כישלון. ברוסית כלל... אומרים ניקקדניה בלא אבות אפית. כן, זה בדיוק. אז מה זה מתאר? זה מתאר איזשהו מצב, זה, זה איזושהי מציאות חוזרת. בדרך כלל בלתי מוסברת איכשהו. אבל מרוב בושה. ‫אנשים לא רוצים לבד, לא, לא, באיזשהו מקום להודות בדבר הזה, ומציגים את זה כהפתעה. מופתעים מדי מופתעים, תמיד אנחנו. זה פחות או יותר, אצל מינשטיין יש ביטוי כזה. אז זה בדיוק מה שקרה ‫בפעם הזאת גם כן. אני אגיד לך יותר מזה, ‫בוא נגיד ככה. כל התעשייה הזאת של סקרים, מעל ומעבר לתעשיית סקרים, יש קבוצה גדולה מאוד בינלאומית של חוקרים בתחום הסקרים, והם מתחזקים איזשהו מאגר. במאגר הזה, יותר, יש יותר מאחד, הם צוברים את כל התוצאות של, של סקרים מהסוג שאתה מדבר עליהם. כלומר, סקרים שמנסים איכשהו לחזות את התוצאות של בחירות לנשיאות, לראשות ממשלה, בכל הארצות. וכל מה שאנחנו רואים שם, זה בלי קשר לארצות הברית או כל ארץ אחרת, שהסקרים האלה נכשלים לחזות משהו בצורה די שיטתית, אבל המשהו הזה זה נראה אותו דבר כל פעם. המשהו הזה הוא נטייה שמרנית. מה שהם בדרך כלל נותנים הערכה חסרה, זה לנטייה שמרנית של האנשים. עכשיו, בכמה? אני לא בעשרות אחוזים, אבל כדי לטעות בניבוי הבחירות זה מספיק. הדבר הזה הוא לא חדש. הוא ממש לא חדש. עכשיו, בשנת 2015 התרחש משהו מאוד מאוד מעניין פה בבריטניה. וזה היה סקנדל ממש. אני עכשיו, אני נמצא בבריטניה עכשיו, אני הייתי בבריטניה בש בשנת 2015, ואני זוכר את זה. באותה תקופה, מה שהתוצאה עצורה, היו בחירות, היו בחירות, בחירות לפרלמנט. והציפייה הייתה שמפלגת הלייבור תנצח. זה פחות או יותר, אם אתה תלך לוויקיפדיה היום, ותסתכל מה קורה, מה, מה כותבים שם על הבחירות האלה, בשורות הראשונות יגידו לך שזאת, ששמרנים ניצחו בבחירות וזה היה בלתי צפוי. כלומר, זה נשאר ככה, זה, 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 זה בזיכרון הלאומי קרה משהו פתאומי מאוד. והאמת היא שהציפייה הזאת היה לה שחר ובסיס, כי הסקרים ניבאו בצורה די שיטתית, הם לא לאו דווקא את הניצחון של הלייבור, אבל הם ניבאו משהו שנקרא ה-Hung Parliament. כלומר, תוצאה קרובה מאוד כשאין רוב ברור לאף מפלגה, אולי יש רוב למפלגת לייבור, ואז קשה מאוד להרכיב אה, ממשלה, למשל. לא ברור לאן זה ילך בסופו של דבר. מה שקרה, שהשמרנים ניצחו בבחירות האלה, בצורה די אה, החלטית. והיה אה, צריך להסביר את הדבר הזה. הדבר המעניין הוא שבאותה תקופה אה, התוצאה הזאת הייתה עד כדי כך בלתי צפויה. קודם כול, ועד כדי כך אה, לא נכונה, שהקימו ועדת חקירה, לא פחות ולא יותר. מועצת הסקרים בבריטניה, שזה שהוא אה, גוף מקצועי, ‫שהחברות חברות, אה, אה, סקרים רציניות שותפות בו, ‫באמת אה, המועצה הזאת ארגנה ‫והזמינה, הזמינה, ממש הקימה ועדת חקירה, והעמידה בראשה איזשהו אה, מומחה, בלתי תלוי. בתחום הסקרים, שהוא יחקור. ‫הוועדה הנפיקה דוח uh, של 120 עמודים, ובדקה סיבות שונות שאנשים uh, העלו, um, ‫ושללה חלק מהסיבות, הבליטה חלק מהסיבות, ‫והגיעה לשלוש סיבות עיקריות. עד כאן הסיכום של הוועדה, מה, מה שהוועדה אמרה. מה שאני אומר עכשיו על בסיס הניתוח הזה, לדעתי, שלושת הסיבות האלה, שלושת הגורמים האלה, הרגליים שלהם צומחו, צומחות מאותו מקום. כן, ואני, אם, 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 אם תרצה אני אפרט מה באמת הם מצאו. עכשיו, הסיבה העיקרית לדבר הזה, שם, שהוועדה בחרה להבליט, כן, זה משהו שנקרא מדגמים לא ייצוגיים. ולמה הכוונה? כדי לנבא משהו, תוצאות בבחירות או משהו אחר ברמת האוכלוסייה, אתה בוחר במדגם. המדגמים האלה באופן טיפוסי הם משהו כמו אלף איש למשל, אלפיים איש. ויש מאחורי זה מסורת ותיאוריה סטטיסטית, שכדי לנבא משהו, כדי לדעת מה קורה באוכלוסייה, אתה לא צריך יותר מזה. וזה באמת נכון, זה באמת נכון. התעשייה הזאת והתיאוריה הזאת הם... זה משהו שהתפתח פחות או יותר משנות ה-30 או ה-40, זה התחיל באמריקה. נכון לעכשיו זה כבר מבוסס מאוד, כן? השיטות הדגימה, כלומר בוחרים בקבוצה של בני אדם, בגודל של פחות או יותר מ... לרוב זה מאלף עד שלושת אלפים איש, ומסיקים משהו מהדבר הזה. מה הבעיה? שזה מדגם מייצג של החברה אמור להיות. כן, אז קוראים לזה, אז אלה המילים. כלומר, זה הביטוי, מדגם מייצג של אוכלוסייה. למה הכוונה? זה לא, זה לא סתם מילים יפות, מייצ... יש, יש משמעות מתמטית הייתי אומר, מאחורי המייצג הזה. זה אומר, אני, אני לא אכנס למתמטיקה במקרה הזה, אבל מה שזה אומר זה הדבר הבא, שלכל אחד באוכלוסייה, מדובר באוכלוסיית ישראל, זה אתה וכל אחד שאתה מכיר, יש הסתברות, סיכוי, שווה להיכלל במדגם. ההסתברות הזאת היא נמוכה מאוד, כן? אבל היא שווה לכולם. ואם יש דבר כזה, ‫אם מסוגלים להנדס מצב, את המצב הזה, שיש הזדברות שווה, אז באמת אתה מקבל מדגם, כלומר קבוצה, שממנה אתה יודע משהו על אוכלוסייה. היא ייצוג אמא, אידיאלי של הכלל. והבעיה היא בדיוק במקום הזה. קשה מאוד ליצור את הדבר הזה. בהתחלה, Uh, כאשר התעשייה הזאת הייתה, בוא נגיד, נגיד, במצב האמבריאוני. השתמשו בשלטות סטטיסטיות קלאסיות. Uh, uh, לקחו מה שנקרא טקסטבוק, ספר לימוד של סטטיסטיקה, ועשו את המדגמים האלה. וזה עלה מה שזה עלה. מה שמאוד uh, הקל על התעשייה בתקופה הזאת, כל זה היה ב uh, ב ב בשלב ההתחלתי, ‫אנשים היו תמימים יחסית ושיתפו פעולה עם הסוקרים. חשבו שאולי הגיעו מהממשלה, אולי הם הגיעו מהעירייה, באמת צריך לענות לשאלות האלה, ופחות או יותר ידעת שאם אתה לוקח אה, אה, רשימה גדולה של כתובות, ואתה דוגם בשיטה המדעית, אתה מגיע פיזית לכתובות האלה, אנשים ישתפו פעולה ואתה תדע, תדע משהו, אוקיי? עכשיו, זה כבר לא נעשה הרבה מאוד זמן, הדבר הזה, כי הוא בלתי אפשרי. קודם כל, זה... קשה מאוד באמת ליצור מדגם שבו כל אחד מיוצג במידה שווה. זה באמת קשה, זה מאוד יקר. אז יש שיטות, בוא נגיד ככה, לא ישירות לייצר את המדגמים האלה, אבל יש גם איזושהי, איזושהי פשרה בכל שיטה ושיטה כזאת. חוץ מזה, אנשים גם לא עונים. אז היום סקרים שמגיעים לרמות של 20%, 30%, 40% של השוואה נחשבים להצלחה. אז תעשיית הסקרים, אפשר להגיד, אני לא הייתי משתמש במילה התמוטטה, אבל קרוב מאוד לזה. השיטות הישנות האלה ששירתו אותנו, הן לא משרתות יותר. ויש מציאות אחרת לחלוטין, והמציאות האחרת הזאת היא זאת שמכשלה. ‫מהי המציאות? במציאות של היום, למעשה, כבר לא ניגשים בצורה כזאת לאוכלוסייה. לא בוח, בוחרים מדגמים בצורה כזאת, בוחרים אותם בצורה שהיא יותר זולה וקלה. שזה אומר יוצרים אה, פאנלים, כאילו. מה זה הפאנל הזה? זה פ, פשוט קובץ, שלתוך הקובץ הזה מכניסים פרטים של אנשים שמסכימים באופן כללי לענות לשאלות הסוקרים בכל מיני תחומים. הרבה פעמים נותנים להם איזשהו שובה, הרבה פעמים הם מקבלים קצת כסף. לפי איזה קריטריון פעמים... זה? אין קריטריון? זה, זה, זה לגמרי מי שרוצה לענות לסקרים. עכשיו, זה קריטריון מרכזי. יש עוד קריטריונים אבל הם משניים. אתה צריך להיות ב... לייצג קבוצות שהסוקרים רוצים. כלומר, הם צריכים גם גברים וגם נשים. הם צריכים גם צעירים וגם מבוגרים. הם צריכים אנשים שהם בעלי מעמד סוציו-אקונומי גבוה וגם נמוך. כלומר, הם כבר מסתכלים מי אתה, הם ישאלו אותך שאלות, ואז בהתאם לשאלות, הם ישימו אותך במקום הנכון בקובץ. אבל חוץ מזה אין שום פיקוח. לא, לא רק זה, אתה, אלכס ואני, אנחנו יכולים להשתתף בכל מיני פאנלים. אנחנו יכולים להופיע בכל מיני פאנלים יותר מפעם אחת. כלומר, יש, זה המציאות, מדוע עושים את זה? קודם כל עושים את זה במחשב, כמובן, אונליין, מגייסים בצורה כזאת, וכל חברת סקרים שהיום, שמכבדת את עצמה, יש לה פאנל הזה. למה אתה חושב זה כל כך קל לבצע סקר בכל נושא שאתה רוצה? עזוב את הבחירות לנשיאות, נניח אתה רוצה למכור משהו. הם ישאלו, הם יעבירו את הסקר הזה מהיום למחר, מדוע? יש להם אנשים, יש להם פול, יש להם קובץ של שאליו הם יפנו, באימייל. אוקיי? עכשיו, יש גם עוד שיטות, זה לא השיטה הראשונה, זה לא השיטה היחידה, יש עוד שיטות, למשל, שהם יתקשרו לאנשים, כן? So ‫-Random Digital Dialing, כלומר, יש איזה שהם מחייגים מספרים. ומגיעים כך לאנשים, אפשר להגיד זה את רנדום, אבל עוד פעם, יש אנשים שלא יסכימו לעשות את זה, שלא יהיה להם זמן, שלא ירצו, שלא יהיה להם עניין בנושא. כלומר, יש איזו סלקציה בכל מיני תחומים ובכל מיני רמות. ואם יש סלקציה כזאת, ויש הרבה, יותר מאחת, עם מה אנחנו נשארים? עם מדגם בסופו של דבר, שהוא מאוד מאוד סלקטיבי. הוא מורכב מאנשים ספציפיים מאוד. קודם כל שיש להם זמן. שיש להם זמן, קצת זמן, פנוי. זה מורכב מאנשים שהם קצת יותר סקרנים מהממוצע. זה מורכב, משתתפים במשהו פוליטי, משתתפים. זה מורכב מאנשים שיש להם, הייתי אומר, רצון להתחלק בדעות שלהם בכל מיני תחומים. הם אוהבים לדבר על הדברים האלה. עכשיו, קשה מאוד לתת איזשהו, איזושהי תווית ברורה לאנשים האלה, מה שברור לחלוטין לכל מי שמקשיב לנו, זה שלא זה לא אנשים נורמליים, זה לא ייצוג של אנשים נורמליים שמתחלקים ברחוב. זהו. אז זאת הסיבה העיקרית. כלומר, כדי לתקן משהו באופן מהותי, צריך לחזור כאילו לשיטות שהיו לנו בעבר. אני משתמש בעוד ביטוי ברוסית, כשהעצים היו גבוהים. כך מתארים ילדות, כן? כשהעצים היו גבוהים, דברים היו פשוטים, והמדגמים עבדו, ו... כי מכיוון שהתבגרנו, זה כבר לא קורה. אוקיי? אז זאת הייתה השיבה העיקרית, לדעת המועצה הבריטית, לסקרים, שהדבר הזה, שבאמת הסקרים נכשלו. כאשר הם חקרו את העניין הזה לעומק, הם לקחו את הפשוט, מאותן חברות שהעבירו את הסקרים, הם לקחו את הסקרים פיזית, וניתחו אותם מחדש. ומה שהם ראו אז, שכל אותם אנשים שנבחרו על ידי חברות סקרים, הם בעצם הייתה להם נטייה עדינה, אבל מורגשת, להצביע ל -labor. כלומר, כל אותן תכונות שהובילו אותם להשתתף בסקרים ולהתגייס uh, לתעשייה הזאת, לשתף את הפעולה, איכשהו הדברים האלה גם קשורים לנטייה שלהם להצביע למפלגת-labor. אני אשאיר את זה. כן, זה, זה ממצא מספר אחד, ואותו, את, את, את הממצא הזה, המועצה הבליטה, וזה היה הממצא העיקרי. היא מצאה עוד שני דברים. עוד שני דברים. שאותם, כך היא טענה, אה, אה, אותם דברים לא היו מרכזיים במידה שווה. אחד, זה היה שינוי מאוחר, הם קראו לזה late swing, שינוי מאוחר לטובת השמרנים. כך הם קראו לזה. כלומר, מה הכוונה? הסקרים, סקרים שמנסים לחזות את תוצאת הבחירות מתחילים די מוקדם. ברגע שמתחיל הקמפיין מתחילים הסקרים. כן? באותה תקופה, זה יכול להיות שנה לפני שהבחירות מתרחשות. עכשיו, האנשים היחידים שבאמת באמת החליטו באותה תקופה התחלתית איך הם יצביעו, למה הם יצביעו, זה פחות או יותר הסוקרים עצמם. ואנשים שמתעניינים מאוד בבחירות, כן? שממש מתרגשים מהדבר הזה. כמוני וכמוך, אוקיי? להרבה מאוד אנשים, או שהם יחסית אדישים, או שבאמת הם לא יודעים, למענם קיימת כל התעשייה הזאת למעשה. כל התעשייה הזאת של להוכיח מה היא המפלגה הנכונה להציל את האומה. כן? אחרת, אין לזה שום טעם, כן? הפרסום, קידום של מצ... מצע המפלגות וכולי. וכו... משהו שלוקח איזה חצי שנה, שנה לפחות, למע... למען מי זה קיים? למען אנשים שמתלבטים. ובאמת, יש הרבה מאוד אנשים כאלה. עכשיו, אם <אף> אתה שם... כנראה גם הרבה אנשים בקופה, ברגע האחרון בקלפי מחליטים מה להצביע, זה גם קיים. ממש ככה, כן. זה גם קורה. זה גם קורה. עכשיו, זו כמות מאוד משמעותית של האנשים. מאוד משמעותית של האנשים, וגם אם היא הייתה קטנה, הרי ההבדל בין נטיות, בין, במקרה הזה לייבור לשמרנים, הוא קטן כשלעצמו. זה כמעט 50-50. הרי זה מה שאנחנו מנסים לנבא. זה לא רוסיה שבה ההבדל הוא 70-30. 70 הם עבור פוטין למשל ו-30 נגדו, משהו כזה. יש זה, באמת משהו שנדרש מתעשיית הסקרים האלה, זה מאוד מאוד קשה בצורה אובייקטיבית. הם צריכים לנבא את הדבר הזה. עכשיו, אז במקרה, במקרה הזה, כשיש התלבטות כל כך גבוהה, מה שקורה לקראת הסוף של הקמפיין, שאנשים מוצאים את עצמם, הם פשוט מחליטים. אחוז מסוים של אנשים שמחליטים שמחליט, ומחליטים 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 ומחליטים. לקראת הסוף, ממש כמה ימים לפני הבחירות, רואים משהו שמתקרב יותר לאמת. אוקיי, אז זה משהו שגם כן המועצה הבליטה. מה לא אפשר מה לשאול מה... אותך? כן, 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 בבקשה. אני מבין לגמרי את הבעיות האובייקטיביות שיש בעריכת סקרים. כן. בוא... אני מסכים, את... ברור שיש פה אתגרים. אבל <laughs> למה, אני לא רוצה להיות קונספירטיבי, אבל פשוט זה מעניין אותי, למה פעם אחר פעם הטעות היא תמיד בהערכה של טראמפ? <laughs> זאת אומרת, לפעמים <laughs> יש לזה גם משמעויות בבחירות עצמן. כפי שראינו נכון. לא בבחירות האחרונות, בבחירות כן. לפני זה. כן. אם אנשים היו יודעים שהקרב בהרבה מדינות הוא צמוד, מדובר על אחוז של הבדל, יכול להיות שרבים מהם היו באים ומצביעים לטובת טראמפ. אבל כשהם ראו שלפי הסקרים טראמפ באותה מדינה אין לו שום סיכוי, פער הוא 15-20%, אחוז, אז הם פשוט גם לא, מצביע, לא מגיעים להצביע. ואז נכון. למעשה יכול להכריע את הבחירות באותה מדינה. Okay. וגם אז... היום אני יכול להעלות ככה תיאוריה, אם אנשים היו יודעים שאריס מפגרת הרבה בסקרים אחרי טראמפ, רבים מהם לא היו מגיעים לבחור, לבחור בה, okay. כי הם היו אומרים בסדר, ברור שהפסידה, אין סיכוי, אז אני אנצל את היום הזה למשהו אחר. אבל כשאומרים להם שהם על חודו של קול, והקול יוכרע ביום הבחירות, והקול פה מאוד צמוד, אז הרבה אנשים באים ומצביעים, הם מרגישים את הצורך הזה. במקרה הזה, זה עוד פעם, זה משרת את אריס. אז אני אומר, yeah. תמיד הטעות היא בצד אחד. אוקיי, okay. אז קודם כל, אתה צודק לחלוטין. מה שאמרתי בהתחלה, ממש ממש בהתחלה, הוא שיש לנו סקר גדול, יש לנו דאטאבייס, uh, כלומר, של, של, של uh, תוצאות, וזה באמת, זה מה, ש, זה מה שקורה בו. יש איזושהי נטייה לס, לסוקרים לסק, ולסקרים בכל העולם, בעצם להצביע על יתרון, יש יתרון לשמרנים ולא רואים אותו בסקרים, רואים אותו במציאות. זה פחות או יותר, זה מה שמתרחש בכל העולם. עכשיו, וזה מה שאתה אומר, מה שאתה אומר, ש... זה כאילו חור שחור מסוים, אנחנו לא רואים מה קורה, אבל אנחנו מרגישים את הדבר הזה. כלומר, אז יש לנו איזשהו, איזושהי תופעה באסטרונומיה שמצאימה כדי... להסביר את הדבר הזה. עכשיו, מה שקורה באסטרונומיה זה דבר, יש, יש משהו שנקרא חור שחור. לא רואים את הדבר הזה. לכן הוא נקרא חור שחור, אבל ידוע לנו בוודאות שיש שם משהו. מאיפה זה ידוע? שזה, למשהו הזה יש השפעה על החפצים, על דברים שאנחנו כן רואים. אז זה פחות או יותר מה שמתרחש. כלומר, יש לנו איזושהי תופעה, כן? שהשמרנים... זוכים בבחירות, בכל מיני ארצות, אבל אי אפשר לנבא את זה. וכאשר מנסים להגיע, באמת, כל מה שאנחנו רואים באופן אובייקטיבי, זה דברים שכאילו לא מצביעים שיש קונספירציה, כאילו שיש הסברים מדעיים. המועצה בבריטניה ערכה את המחקר הזה, וכשהיא מפרסמת את התוצאות, הלשון של השפה שבה משתמשת, ‫זו שפה מאוד מאוד מאופקת. כן? יש מדגמים בלתי מייצגים. אבל היא לא מסבירה לך למה הם לא בי... בלתי מייצגים, כן? בלתי, הם בלתי, הם, הם, הם לא מייצגים, אין מה לעשות. יש בהם אה, נת... אה, יש בהם יותר אה, תומכים במפלגת לייבור ממה שצריכים להיות. מדוע? מדוע? מאיפה זה נובע? אז הם אומרים לך דבר נוסף, יש איזשה... איזשהו שינוי מאוחר. בהתחלה אנשים לא יודעים איך הם מצביעים, ואז לאט לאט הם מגבשים עמדה, והם מבטאים עמדה, ואז פתאום מופיע לנו איזשהו יתרון שמרני. בסדר? אני מקבל את זה. אני רק רוצה לדעת למה היתרון הוא שמרני, ולא לייבר. זה בסדר שהם החליטו בשלב יותר מאוחר, אבל למה הם החליטו בצורה שהם החליטו? כלומר, למה כל אותם מתלבטים, שלא היה להם עמדה, פתאום התגלו כתומכי שמרנים? זה משהו שצריך להסביר. עכשיו, יש עוד דבר שצריך להסביר, ואתה צודק. יש משהו שבדוח המועצה הבריטית שאני הזכרתי, הזכירו אותו, אבל גם כן, הם בחרו להצניע את הדבר הזה ולא כל כך להבליט. הם הצביעו על כך שיש כנראה תופעה שנקראת, שאני אתרגם אותה לעברית, כתופעת העדר. Hurting. למה הכוונה? זה כבר אין לזה שום קשר למה אנשים חושבים או מחליטים. זה משהו שחברות סקרים עושות בעצמן. ומה הכוונה? הן מגיבות למציאות כפי שהן מבינ... מבינות אותה. יש להן תוצאות. נניח שבשלב יחסית מאוחר יש כמה חברות של סקרים שהגיעו למסקנה, לפי התוצאות שלהן, שיש יתרון קל או, מש... או משמעותי לשמרנים. אבל לפני זה, או בוא נגיד כך, הם השתכנעו בסקרים המוקדמים שלהם שיש יתרון ל-labor, וכל האחרים, כלומר, יש איזשהו, נוצר איזשהו קונסנזוס במהלך קמפיין הבחירות, שיש יתרון קל ל-labor, או יש תיקו ביניהם. זה מצב מנטלי. ‫זה נשמע הסבר פרימיטיבי כמעט, אבל זה מצב מנטלי שקשה מאוד לצאת ממנו. אם כולם אומרים לך, ‫זו המציאות, אז בתור מנהל של חברת הסקרים, אתה נמצא במצב כזה. או שאתה אומר משהו שהוא בניגוד לכל מישהו, כל, כל האחרים, ואז מה קורה אם אתה טועה. עכשיו, אם קיבלת די בשיטתיות בסקרים האחרונים, שיש לך אה, יתרון לשמרנים, למשל, ואתה יודע שעשית הכל בסדר, אבל אתה יודע שכל האחרים אומרים אחרת, מה אתה עושה עם זה? אחת האופציות זה להתחיל, מה שנקרא, להת... לראות אם אפשר, מה שנקרא, לשקלל את הסקר מחדש. אולי אם נתאים אותו קצת יותר טוב למה שנקרא benchmark באוכלוסייה, אז תשתנה התוצאה. ואולי גם, אתה יודע מה, לא נפרסם את התוצאות שלנו עכשיו. זה קצת בושה, מה יקרה? לא נפרסם. ועוד כמה אחרים יעשו את זה. הכוונה היא שגם אם בזבזנו כסף, גם יש לנו תוצאה שאנחנו לא מאמינים בה, לכל הפחות, בסופו של דבר, כשנתברר שאנחנו לא צודקים, אז חלק, אז, אז יהיו עוד אנשים. לכל הפחות, אנחנו לא נפרסם תוצאה שהיא בולטת מאוד, כן? ניצחון משמעותי לשמרנים, ואז אם נטעה, אז מה יקרה? אנחנו נהיה היחידים כאלה. כלומר, כל המערכת השיקולים הזאת היא משפיעה מאוד. עכשיו, המועצה הבריטית לא מצאה עדות חד משמעית שהדבר הזה מתרחש, אבל היא גם לא שללה את זה לגמרי. זה לא משהו שאפשר לשלול אותו, זה משהו שצריך להיות. עכשיו, אז עכשיו אני מגיע לנקודה שאתה, שאלה שאתה שאלת. תראה, יש לנו פה שלושה דברים כבר. אחד, מדגמים לא מייצגים. צריך לשאול למה. מה קרה שכל אותם אנשים, או, או הרבה יותר, הרבה אנשים שהצטרפו למדגמים האלה, נבחרו להשתתף בהם, למה באמת הם יותר נוטים לצד שמאל מאשר לימין? אוקיי? למה השינוי המאוחר שחל באנשים הוא דווקא בכיוון הימני, כן? וזהו, ולמה גם הרדינג, מה שנקרא? תופעת העדר היא גם בכיוון הזה. שלושת הדברים האלה. מה שאני אומר, וכאן אני מצביע על החור השחור, אני לא הייתי הולך לתיאוריית הקונספירציה במובן הטהור של המילה. כלומר, עומד, יש איזשהו חדר, מלא באנשים, בחליפות שחורות, שבאמת... <laughs> מנסים לסדר איכשהו, מנסים לנווט את הדבר הזה, לשנות את התוצאות של הבחירות. אני, אני חושב שמתרחש משהו הרבה יותר פשוט, זה נקרא תרבות, ציביליזציה, אווירה חברתית. באווירה החברתית הזאת יש משמעות ללהיות ליברל ויש משמעות ללהיות פטריוט או לאומן. וכל מי שחי בעשרים השנים האחרונות על כדור הארץ, ולא על המאדים, למשל, יודע שלמילה ליברל הייתה, תקופה מסוימת, היה ניחוח חיובי. זה, זה בהחלט באווירה לפני, לגמרי, גם, גם היום, יש לזה, יש לזה משמעות, מטען חיובי חד משמעי. זה אומר שאתה פתוח, זה, זה אומר שאתה אוהב בריאות, כן? אתה סבלני. וכולי. זה כל מה שאתה זה... מקבל, אתה מכיל, אתה מחבק, זה מה שזה אומר. לעומת זאת, להיות מזוהה כפטריוט, או שמרן, אני לא יודע, או לאומן, זה פשוט להיות פשיסט. זה מה שזה אומר. זה פחות או יותר, כך אני מתרגם מעברית לעברית פה. זה מה שזה. עכשיו, הדבר הזה לא צריך להשפיע במאה אחוז של המקרים על כל אחד באותה צורה, זה גם תלוי באיזה סביבה אתה חי. האם אתה מקבל ביקורת, או אתה, האם, האם אתה מקבל חיזוק כתוצאה מזה שאתה מביע את הדעות שלך. אבל עוד פעם, אנחנו מדברים פה על הפרש מאוד קטן בין המחנות, כן? אנחנו צריכים לנבא הפרש מאוד קטן. ואם יש נטייה כוללת, חברתית, לראות צד מסוים של המפה הפוליטית כך, באור חיובי והצד השני באופן שלילי, זה משהו שיתבטא בכל מיני דרכים. זה לא יתבטא בצורה אחת. בלבד, מוגדרת. זה יתבטא בכך שאותם אנשים עם דעות, נקרא לזה ליברליות, הם ישתתפו בתהליך הפוליטי בצורה יותר קולנית. הם יתגייסו לכל מיני פאנלים, הם יתבטאו בצורה חופשית, הם יכריזו על הנטיות הפוליטיות שלהם מוקדם מאוד בקמפיין הבחירות ובצורה קונסיסטנטית, ואחרים ישתקו בינתיים, ואותם לא תראה עד לרגע האחרון, כן? הם יעבדו בחברות הסקרים והם יגידו, אוקיי, אז, אז מה נראה לנו? מה החברים אומרים? מה, למה, למה, איך נראה הקונסנזוס? צריך להתאים איכשהו. עכשיו, האווירה הזאת בעצם, יש בה, היא מוצאת את, את ביטויה בכל מיני התנהגויות ברמת הפרט וברמת החברות. חד משמעית. עכשיו, כל מה שהצגתי עד עכשיו, כל מה שאני אמרתי לך עד עכשיו, זה בעצם מתבסס על דוח מאוד מפורט, מאוד מאוד מפורט, של מועצת הסקרים הבריטית, עם הלשון, עם השפה המאופקת שלה. אבל חשוב מאוד גם לראות גם את מה שהמועצה הבליטה באותה תקופה, וגם את מה שהיא הצניעה. לא הצניע כי רצתה uh, uh, בעצם uh, להתכחש למשהו, אבל במקרה הזה זה גוף מאוד מקצועי. אם אין להם הוכחות, הם יצניעו. אם יש תופעת עדר, אבל אין הוכחות ברורות שהיא באמת השפיעה, הם יצניעו את הדבר הזה. עכשיו, זה כל, שאני, זה כל מה שאני יודע להגיד. יש כמובן תופעות אולי, ואני מניח שישנן באמריקה ובכל מקום, מניפולציות ברורות. לאיזה כיוון הן הולכות? אני לא יודע. אבל זה לא משהו שהמועצות או תחקירים רשמיים יכולים לתעד, זה כל מה שאני יכול להגיד. אבל גם מה שהם מתעדים, זה בהחלט מספיק כדי להגיד את הדברים שאני אמרתי. אתה רצית להראות איזושהי תמונה או סלייט. Uh, לאו דווקא, אני, אני רציתי להראות באמת, uh, בהתחלה אני רציתי להראות מה באמת קרה עם הסקרים, אבל אני חושב uh, זה לא כל כך כדאי, כולנו יודעים מה קרה עם הסקרים בעצם. Uh, בתקופה שביידן היה עוד במרוץ לנשיאות, באותה תקופה היה יתרון מאוד מובהק לטראמפ. ברגע שביידן יצא מהמרוץ וקמה להאריס uh, um, עלתה, הופיע איזשהו יתרון מובהק מאוד להאריס. והוא נמשך כמעט עד לרגע האחרון. זה משהו שעכשיו, מאיפה זה נובע? זה נובע מהעבודה שיש איזשהו אמ�, סטטיסטיקאי אמ�, יהודי, לדעתי, בארצות הברית, שקוראים לו נאי סירווה. והוא אסף את כל הסקרים שהוא יכול היה לאסוף בעצם, והוא שקלל אותם גם כן. כלומר, הוא נתן משקל שונה לסקרים קטנים ולסקרים גדולים. לסקרים שהועברו מאוחר ומוקדם. כלומר, הוא עשה הרבה עבודה נוספת. הוא לא, הוא לא סתם אגר את הסקרים האלה והציג אותם באותו מקום. ומה שהוא הציג בסופו של דבר, אותו ניבוי, אותו מצב שהוא נשאר בו חמש דקות לפני הבחירות, היה יתרון מאוד מאוד קטן להאריס. הוא באמת ניסה. זה כל מה שאני יכול להגיד. זה לא סתם, הוא באמת ניסה לבנות משהו ולשדרג את הסקרים שיש, שהיו בנמצא. עכשיו, עוד פעם, היתרון היה קטן. אבל זה היה יתרון להאריס, ומאז שהאריס עלתה למרוץ, זה אף פעם לא הפסיק. כלומר, כל אותו זמן היה לה יתרון באותה, ברמה מסוימת. עכשיו, אם אותן סיבות פועלות, ובטוח פועלות במקרה האמריקאי, כמו שהיו במקרה הבריטי, כלומר, מדגמים שהם לא מייצגים, ויש הרבה יותר מדגמים שם, יש איזשהו שינוי מאוחר יחסית, שפתאום, ועכשיו פתאום, מתגלה, פתאום מתגלה היתרון, יתרון מסוים שמרני, ויש מה שנקרא הרדינג, תופעת העדר. ב אני חושב שאולי יומיים, שלושה לפני הבחירות לנשיאות, נייט סילבר, שהוא הסטטיסטיקאי האמריקאי, הוא פרסם איזשהו סאבסטאק בלוג, והוא אמר שם בהומור שיש יותר עדרים בסטטיסטיקה האמריקאית מאשר בסקוטלנד. והוא צדק, הוא ממש אמר, הוא ראה את זה. תופעת העדר ניכרת מאוד, כי מה שאתה רואה פתאום, שיש סקרים, יש שונות, שוני גדול בסקרים, ופתאום אין שוני. כלומר, כל אותם סקרים כאילו מתכנסים לאותה נקודה. כשהסקרים מתכנסים לאותה נקודה, אבל לפני זה הם לא יתכנסו, אתה כבר חושד שמשהו קורה. או... ‫מתאום מתא... עמדות מסוים. אז זה משהו שהוא זיהה ו... והתרחש. לגבי דברים אחרים, אני לא יודע, אבל... בוא נגיד ככה, אני הייתי מהמר שהם גם התרחשו והמצב הוא לא שונה במיוחד. הנקודה האחרונה שאני, והיא קצת בהומור אני אעביר, מאז שמועצת המועצה הבריטית לסקרים פרסמה את הדוח שלה עברו כבר, כמה זה? תשע שנים כמעט. והיתרון ל נמשך, זו תופעה שנצפית עד עכשיו, במהלך תשע שנים, שום דבר לא השתנה. זהו, אז תסיק את את המסקנות בעצמך. דוקטור דניאל סטייצקי, תודה רבה. שמח להיות פה, כרגיל.